אני ליאת שוחט, ואני מתמודדת לכנסת ה-19 במסגרת מפלגת העבודה. נולדתי באור יהודה בשנת 1972 להורים יוצאי עיראק וטורקיה. אני עורכת דין, בעלת משרד פרטי בתחום האזרחי. כיהנתי כיושב ראש דירקטוריון המתנ"ס ומכהנת כיום כחברה בוועדה לתכנון ובנייה באור יהודה. אני נשואה לאורי, אימא לעומר, נועם ועדי. בגיל צעיר מאוד הצטרפתי לעשייה ממשית במפלגה. נבחרתי ליושב ראש של המשמרת הצעירה באור יהודה, ומאז ועד היום אני מובילה את פעילות הסניף בעיר. אני משמשת כחברת מועצת סניף, חברת ועידה וחברה בוועדת החוקה של המפלגה. כמי שגדלה על ערכי מפלגת העבודה והייתה נאמנה למפלגה גם בימיה הקשים, אין ספק שיש בידי הניסיון, הידע והמיומנות לפעול למען קידום ערכי התנועה. במסגרת פעילותי כסגנית ראש העיר של אור יהודה, הייתי ממונה על הדיור הציבורי, וכיהנתי כחברה בוועדת החינוך וממונה על כל מערך התמיכה העירוני בגיל הרך. מאחוריי שובל ארוך של הגשת עזרה לציבור גדול של נזקקים וקשי יום, שהצלחתי לשפר במעט את תנאי חייהם. מטרתי העליונה היא להעביר את פעילותי לזירה הלאומית ולהעמיד לרשות המדינה את כישוריי ורצוני לקידום האג'נדה החברתית וריכוז העזרה לאוכלוסיות החלשות. תנו לי את ההזדמנות לרתום את יכולותיי לעשייה ציבורית ולשמש שליחה שלכם בכנסת. יחד נוכל להצליח.